מסודרים. קנו חצי עולם, עשו שוק למחירים. סבתא לכולם את ההגדות מעבירה. החברה החדשה של הבן דוד קצת לא קשורה. בראש השולחן בד אס סבא, חמוש בהגדה מימי עליבאבא. מצטערת חיינקן, נגמרו לי הכיפות. נו, לא נורא, אני אשים כזה, מה יכול להיות? זה לא כיפה, זה מפית, לזה קוראים מפית. ככה זה כיפה וככה זה מפית. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו. תיזהר ממשה, אל תעצבן אותו. פותחים את הספרים, נכנסים לגרוב. עכשיו ברכת קדש. אצלי זה לא כתוב. כל אחד בתורו נותן את הכל. הוא היה יכול להיות חזן גדול. הדוד עם הבדיחות שעבד עליהן הכלח. אתם יודעים למה אוכלים ביצים במי מלח? סבא בוואטסאפ שולח תמונה, ועומר עולה לשיר את מה נשתנה. הוא לא הכי קטן, זה הכי קטן. את מה נשתנה צריך לשיר הכי קטן. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו. תיזהרו ממשה, אל תעצבנו אותו. ממשיכים בשיא הכוח, את המצה חותך. פתאום שפתיו של סבא מכריזות שולחן עורק. תוך שנייה כל האורחים חושפים את השיניים, הופכים לזאבים עם רעל בעיניים. דודך עם מעמיס כאילו הוא טוען תותח, מוות על רבות על כדור של קני דלח. אחרי הארוחה כולם מפותמים. טוב, חווה, תודה, היה מאוד טעים. יאללה, בוא נזוז. יש עוד עמודים, הנה עוד עמודים. את זה כולם יודעים שיש עוד עמודים. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו. תיזהרו ממשה, אל תעצבנו אותו. זה לא קרפה, זה חסה, יש בו קטניות. כאילו לחבר שנמוך בה מתחת לכריות. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו. זה כן כהלכתו. זה לא כהלכתו, זה לא כהלכתו. אני הסדר של הפסח. אל תעצבנו אותו.